ברוכים הבאים לוול סטריט, איפה שגם דובים מתבאסים וגם שברים מתבאסים. אז כן, היום היה נראה כל כך ירוק, כל כך חזק, אפילו העץ נצבע מאחוריי בירוק. ג'רום פאואל שחרר את הסיכום. כולם היו באקסטזה, בשמיים. כל השברים היו מרוצים, אמרו דובים, לכו מפה. ואז ג'רום פאואל נעמד על הדוכן. נאם, הכל היה בסדר. ופתאום התחילו השאלות, התחילו לענות, התחילו השאלות, התחילו לענות, טוב, יש לנו מלא דברים על מה לדבר, לסכם את היום הזה. חדשות, התפלאו מאז שני הלייבים המטורפים, באמת, שיאים חדשים שעברנו בכמות האנשים בלייב, עוד נכנסו חדשות חדשות שעוד לא, חדשות חדשות שעוד לא שמעתם כמה הן חדשות, נדבר על זה, נדבר על דיווח התוצאות של טזלה, ממש, לא בקצרה, ונעבור על ההיילייטס, ואתם יודעים על מה נדבר, בעיקר, על מה עומד לקרות היום כשאתם רואים את הוידאו הזה, כי שוב... אחת החברות הגדולות בעולם, אם לא הגדולה בעולם, מדווחת תוצאות, ואנחנו, שרה אייזן, ווילפורד פורס וכל החבר'ה, יהיו בלייב. מוכנים לזה? קדימה. מתחילים! אז אחרי כל הלייבים המטורפים, מי שלא מכיר אותי, אני, מיכה מאמריקה, מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה, שרק אנחנו מבינים. כל מה שתראו בווידאו הזה, דעתי בלבד, היא אינה המלצה לפעולה, אני מזכיר לכולם, אני לא יועץ פיננסי, אלא רק דמות. ביוטיוב, כן, כן, ערוץ היוטיוב שלנו שממשיך לגדול, ממשיך להתרחב, וכן, אתמול בלייב, למי שלא יודע, כמעט, היינו כפסע, מאלפיים אנשים בו זמנית שרואים את הלייב, שזה פשוט מדהים, מדהים, מדהים. אלפיים אנשים שבחרו להתעמק, להבין קצת יותר טוב לאיפה הכסף שלהם הולך. אז כן, אנחנו 12,800... בקהילה, הקהילה כל הזמן גדלה, בקהילת היוטיוב, סליחה, כל הזמן גדלה, כמובן אם אתם רוצים לדעת איך מצטרפים, לוחצים לא על כפתרון סאבסקריפצ'ן. מיד אחרי זה מופיע פעמון, מעבירים אותו להכל, למה? כי יהיו לייבים, גם בבוקר, גם בערב, בקיצור. פתיחה וסיום מסחר ביום חמישי, כי זה יום דרמטי מאוד, כי אתמול פאוול סיים הבורסה... טוב, נדבר על זה עוד שנייה. אם אתם הכל רוצים לקחת לצעד הבא, כמובן, ואפילו לתנ... באמצע הלילה להתכתב על התוצאות של טזלה, מה היה, מי היה, מה אילון מאסק אמר במסיבה, אתם מוזמנים, רישום דרך הפטרון אתם כבר מכירים. נתחיל כרגיל מהסיכומים. ככה הסתיים, וכל הסיפורים בכלל לא רלוונטיים. אם התעלמתם מכל הרעש, הלכתם לישון שלשום, קמתם היום, כל מה שראיתם זה שמדד הדאו ג'ונס ירד ב-0.41, מדד ה-SNP ירד בקטנה. ב-0.15, מדד הנסדק ירד ב-0.013, האמת, לא מרגישים אפילו בשינוי, והראסל ירד ב-1.4. זאת אומרת שאם השקעתם לטווח ארוך ב-SNP או בנסדק, זה אפילו לא מכה בכנף, זה היה קצת רוח. אבל אם הייתם שותפים לכל מה שקרה, אז התחלנו את היום, מה זה שמחים, תראו את הירוק, העץ שינה את הצבע, הכל היה ירוק בפיק, בפריים טיים, כשקיבלנו את הדיווח. את הסיכום של הפד, הנאסדק הגיע כבר לפלוס 3.27, ה-SNP פלוס 2%, אחוז, והראסל 2.14, אנשים כבר התחילו לחלום זהו, השברים יוצאים. ואז פאול התחיל לדבר והכל קרס והסתיים כמו שהסתיים. אבל זה לא היה קרוס את הבורד, זה לא היה לכל המניות. כי אם אנחנו שמים את תמונת המצב, והפעם אני די מסתיר את החברות שהן בגדול אדומות, אז אתם לא פספסים יותר מדי, מייקרוסופט, מייקרוסופט, שראינו דיווח התוצאות שלה שבכלל היה אנדר, חכו עוד חברה, קרה לה בדיוק אותו דבר היום. מייקרוסופט מסיים בפלוס 2.85, גוגל ב-1.81, אינווידיה בפלוס 2%, ויזה בפלוס, בפלוס 2%. בקיצור, מסביב כל מיני ריבועים ירוקים מתחילים להצבע, ודרך אגב, אם הייתם מצלמים את זה לפני, שעתיים לפני סיום מסחר, הייתם רואים הרבה הרבה יותר ריבועים ירוקים. אז איך כל זה קרה, מה זה קרה, בואו נסכם רק קצת את הקריפטו, שהוא אולי מסמל לנו הכי טוב לאן השוק הולך. אז קריפטו שלא רוצה לעלות כרגע בגוגל פייננס, אז בואו נעשה לו רפרש, קריפטו, הנה הוא עולה. בבקשה, אז... זה... לא עולה? לא צריך, אז קריפטו, נסכם אותו מפה. הביטקוין נסחר כרגע ב 36940 940, האתרים, 2482. קרדנו, XRP, דוג'קוין, אין משהו חדש. בקיצור, הם חוזרים לשמור על איתנות טוב, טוב, זה סימן טוב, תזכרו. ביטקוין, כשאנשים חוזרים להשקיע בביטקוין, הכסף הגדול, עזבו אותנו, אנחנו לא מעניינים. כסף הגדול חוזר להשקיע בביטקוין זה אומר שהם במוד ריסק און דהיינו הם מוכנים להסתכן יותר כשהם מורידים ריסק אוף טוב ביטקוין עולה זה טוב יופי מה שלט בחדשות היום? קודם כל אפריים שלנו ידיעה שכנראה כבר כולם ידעו שאפריים שלנו רציתי להגיד turns 1 uh, or 2 אבל בסך הכל turns it's app into a super app רוצים בעצם לאפשר לכמעט כל אתר להשתמש ביכולות של אפרים, והמניה לאורך היום, בואו נראה פה איך המניה התנהגה לאורך היום, F.R.M, אנחנו בכלל נקפוץ הלוך לא חזור כדי לראות איך מניות התנהגו, אז תראו, ממש כבש את האברסט אפרים היקר שלנו, עלה עלייה של כעשרה אחוז, ואז כבר לא היה לו כוח בפסגה, נגמר החמצן, ירד לפלוס 2.22, שהאמת התעגל. יפה המספר, after טראר זה אולי בעוד 1.58 אפריים, כל הכבוד, אתה מתקדם, כנראה מישהו ידע מה קורה. בואינג שדיווחו אתמול בבוקר תוצאות, דיווחו, באמת, אני חייב להגיד, אולי את התוצאות הכי מבלבלות בעולם. הם דיווחו הפסד שלישי שנתי ברציפות, כי המטוסים עולים להם יותר, הם לא יודעים להגיד צפי, כי הם לא יודעים לצפות מה קורה, המנכ״ל אומר הכל בסדר. בקיצור, לא באמת ברור, וצריך לומר את האמת, הם די מסכנים. יש להם מלא הזמנות שמחכות מסין, הם כל יום מחכים שיחתמו עליהם, אבל הם פשוט לא חותמים והכל תקוע, ולכן בואינג במהלך המסחר, טיקר BA יורדת ב-4.82, והאמת זה די התחתית שלה, היא בשום שלב לא הייתה ירוקה, היא די ירדה רוב היום, לא איזה בשורה משמחת מדי. זוהי בואינג, ועוד אחרונה שדיווחה מהגדולות אתמול בבוקר זו AT&T, שבאמת כבר ראינו אותה בלייב, ומי שהיה בלייב ראה הרע... לא, לא נראה טוב כבר תקופה מאוד מאוד ארוכה, אפשר לראות שהיא אמנם נותנת דיווידנד שהרבה אנשים מתפתים לגובה הדיווידנד שהיא נותנת, שכרגע, או יותר נכון בעבר עמד על 8%, אבל בפועל, אם על פני ציר של 5 שנים אתם מאבדים כמעט 50% מהכסף, אז הדיווידנד לא באמת מפצה, וזה אפרופו אולי איזה וידאו שאני אעשה בעתיד על האם שווה בכלל מניות דיווידנד או לא, מאוד מאוד תלוי. אז אוי בואינג. דנמרק נכנסת לרשימת המדינות הנוספות שאומרות, מספיק, די. הדבר הזה שיש אחריו את המספר 19, סיים את הדרך. רונה, כן, כן, אתם מכירים, רונה 19, די. גמר, אנחנו חוזרים לשגרה, מי שחולה יושב בבית, מי שבריא יחיה את חייו, וזהו, וצריך להגיד גם בארצות הברית כבר יחסית יורדים מכל הנושא הזה, וגאס מלאה, הרחובות מתחילים להתמלא מסתדות, מתחילות להתמלא, אנשים די, נמאס להם, כל עוד, או שהם נדבקו, או שהם... חוסנו וידבקו או לא ידבקו, נראה לי די מיצו את הסיפור. אז כן, זה אולי נשמע מוזר, אבל זה כרגע הסיטואציה. מיד בסיום המסחר. לסלי פיקר מדווחת, ביל אקמן מכניס הודעה בטוויטר שלו, וכן, טוויטר הפך להיות אולי היח"צ. כי למה להחזיק משרד יח"צ? פשוט כותבים בטוויטר וגמרנו. אז ביל אקמן, אחד המשקיעים הגדולים שמחזיק את פרשינג הולדינגס, כן, ספאק שאתם בטח מכירים שנה שעבר, לפני שנתיים, מכריז בזאת. שהוא מצטרף לטופ 20 מחזיקים במניות נטפליקס, אחרי שהוא קונה יותר מ-3.1 מיליון מניות, ולמה הוא עושה את זה? יש שאומרים, מאחורי הקלעים כי הם פרסמו עליו סרט שלילי, אבל לא באמת, כי בסוף נטפליקס נסחרת בעלות מאוד מאוד נמוכה. אם אנחנו שמים את nflx ומסתכלים את הירידה המאוד גדולה שהיא עברה בחמישה ימים האחרונים, היא נחתכה ב-30%. הוא אומר לעצמו, בואנה, זה כסף על הרצפה, הם משוגעים בוול סטריט האלה. הבית הזה, כאן גרים בכיף, השתגעו, נכנס וקנה, הוא רואה אפסייד מאוד גדול, אולי אפילו הוא ינסה להיות אקטיבי שם ויגיד להם חבר'ה, מה יש לכם? מה זה השטויות האלה? זה אקמן, כמובן מניע את המניה האפטר האררס של נטפליקס, עולה בכמעט 5%.4.59, יהיה מסחר מאוד מעניין עם נטפליקס מחר, שימו לב, תפתח גפאפ, אתם מכירים את כל הסיפורים. קיצור, שימו לב, כל סוחרי היום, כל הדיי טריידרס, נטפליקס, מאוד מעניין. אתם יודעים מה, יש לי פה איזה... מעלה. נדבר על זה בתוצאות של טזלה, נזיז את זה מפה באמת, גורדון ג'ונסון. גורדון ג'ונסון, אתם יודעים, בוא נדבר על זה עכשיו. טסלה דיווחה תוצאות, כל התוצאות היו מדהימות, נדבר על זה אחרי. גורדון ג'ונסון הוא הרי הדוב הכי גדול של טסלה. האיש שאם יכולים לדווח תוצאות מדהימות, והוא יבוא ויגיד, חברים, עברתי ליד אוטו והיה עליו אבק. אז הוא, נות... הוא מסביר שהוא בדק ויצא שההתחייבויות, אם ככה יוצא זה, חברים, הם מסתירים כנראה את, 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 לא יודע מה. גורדון, עזוב אחי, תשחרר, כולם כותבים לו, אחי, עזוב, תשחרר, תראה את הקו האדום, זה הצמיחה של טסלה, ה-Operating Margin שלהם, תראה את כל האחרים, The Operating Margin לא מסתפרים, יאללה, תשחרר אחי. אבל האיש לא משחרר. דרך אגב, בסוד אני אגלה לכם, אתם יודעים מי אבא שלו? אבא שלו זה ה-Executive Vice President ב-GM. מעניין למה הוא כל כך שונא את טסלה, אז כן, אתם יודעים, אתם תגידו, אתה אוהב את טסלה, בגלל זה אתה מדבר ככה, אז בוא נדבר על אינטל. אינטל מדווחת תוצאות טובות מהצפוי, וגם נותנת גיידנס שמשתפר, ושוב אינטל נופלת באותה נפילה שנפלה מייקרוסופט. הם מוצאים בסיכום שלהם סיכום חלבי, המניה נופלת, ואז עושים שיחת ועידה, והמצב משתפר, אז אם אנחנו מסתכלים על INTC, מניה אינטל, שימו לב, במהלך הלייב ראינו אותה קורסת, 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 נגיעה, בואו נראה לכמה אפילו, כמה נמוך היא הגיעה, היא הגיעה למינוס 4.5 אחוז. אמרנו, בואנה, אינטל זו תקלה חמורה. מסיימת בכלל את ה-After Hours, וזה לפני הפרימה, שאתם תראו בבוקר, רק במינוס 2.4, והאמת, אני לא אופתע אם היא בכלל תהיה חיובית מחר. אז כן, עוד חברה שנופלת, ב, נקרא לזה עכשיו, מעשה מייקרוסופט. זוהי אינטל. מודרנה, שנייה לפני שנעבור על מה היה עם הפד, מודרנה מודיעה שהיא מתחילה כבר ניסויים מתקדמים, קליניקל טריאלס, קליניקל זה אומר שזה על אנשים של בוסטר שוט. נו, ברור, חייבים בוסטר שוט, כי לא קיבלנו מספיק בוסטרים. בוסטר שוט, כדי לטרגט את האומיקרון. והאמת, להגיד, אני לא עד הסוף מבין למה צריך, כי או שחליתם או שלא חליתם, בגדול העולם מתחלק לשני סוגים, או שחליתם באומיקרון או שלא, אין פה יותר מדי, ואם לא, אז בטח תחלו בשבוע הקרוב. אבל הם חייבים, חייבים, גם מודרנה, גם פייזר. וראיתי באחת ההתכתבויות באחת אצלנו בקבוצות שדנים איזה חיסון יותר טוב. והאמת, אני באמת שלא יודע איזה חיסון יותר טוב, אבל אה, מודרנה מנסה לעשות, להשיג את כולם ולשכנע עוד הכנסות, מה אכפת להם, חברה שצומחת, זה לא רע. בואו נסכם מה שהיה עם הפד. אז קודם כל, הפד בגדול, אם אנחנו גם מתעלמים מהתנודתיות, כמעט ולא הפתיע את השוק. הוא אמר, אנחנו במרץ נסיים את רכישות האג"ח, בדיוק כמו שאמרנו. אנחנו נתחיל להעלות ריבית, בדיוק כמו שאמרנו, אנחנו נתחיל לצמצם נכסים מהבלנס שיט שלנו, מהדוח, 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 מהדוח נכסים והתחייבויות שלנו, בדיוק כמו שאמרנו. אז למה השוק יתנהג כמו שהוא יתנהג? למה, אה רגע סליחה ועוד דבר, אנחנו מזהים שיש אינפלציה, אנחנו מזהים שהיא יותר גבוהה ממה שחשבנו, אנחנו מזהים ששוק התעסוקה משתפר בצורה דרמטית, ויותר במעגל העבודה מצטרפים, כל הצבעים נקרא לזה, לאו דווקא רק לבנים. אז למה, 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 למה המדדים התנהגו כמו שהם התנהגו. ובכן, בסוף, בסוף, בסוף זה יושב על... בוא נמצא איפה ה... יש משפט אחד שאמר ג'רום פאוול שהקפיץ את כולם, והוא, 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 איפה המשפט הזה? כמובן, הוא אומר, השוק טוב, והכל בסדר, והלייבר מרקט, פרייס טבור, הוא רוצה לייצב את המחירים, הוא רוצה להוריד את האינפלציה, והכל טוב ויפה. איפה המשפט הזה? אז אני לא מוציא את המשפט, אבל בגדול מה שהוא אומר, המשפט שהקפיץ את כולם, משפט מרכזי שהקפיץ את כולם, אומר, יכול להיות, שני משפטים, יכול להיות שנעלה יותר מ-0.25% כל העלאה, משפט אחד שהמשקיעים אומר, רגע, מה יותר מ-0.25%, הפתעת אותנו עכשיו, אוקיי, זה אחד. המשפט השני שהקפיץ את כולם, היה המשפט שאמר, ואנחנו נקבע את אחוז העלאה בישיבות הבאות, בהתאם לנתונים. וכשיש חוסר וודאות, שני משפטים שיוצרים חוסר וודאות, מה ישר כולם לוחצים בפאניקה, סל, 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 סל. זהו, זה מה שקרה, לא שום דבר אחר, הוא לא הפתיע מעבר לזה, הוא לא ניסה להפיל את השווקים, הוא לא ניסה להגיד זהו, הכלכלה קורסת, ראיתי את התגובות תוך כדי עליין, זה ממש לא המצב. אז איך אנחנו מסכמים את מה שפאול אמר, והאמת להגיד, קשה לדעת איך מסכמים, כי אנחנו נצטרך לראות בבוקר איך המחשבים קמו. אבל כן, אם מתעלמים רגע מכל המחשבים, אני שם את המסך הזה, אם מתעלמים רגע מכל המחשבים, ואם מסתכלים רגע מה המשקיעים הגדולים עשו ביומיים שלושה האחרונים, הם קנו, קנו, קנו. זה מה שהם עשו. הם פשוט קנו בלי סוף. וכל עוד הם קונים בלי סוף, אני רגוע. כי זה אומר שהם לא ייתנו לבורסה להמשיך להתרסק, הם יודעים לשלוט במחירים בצורה מאוד יפה, אז נכון, הם קנו את הדברים היותר יציבים, ופחות את הדברים המסוכנים וכולי, ותשימו לב, שאם הבורסה מתחילה לרוץ, יהיו הרבה מאוד מניות וחברות שירוצו הרבה הרבה יותר מהר, כי יש עליהם שורטים מאוד חזקים. אם היא תרוץ, לא אומר שהיא תתחיל לרוץ מחר בבוקר, אני רק אומר, שימו לב, כי יותר ויותר משקיעים, פתאום אומרים, הכל בסדר, אפשר לחזור להוציא לא כסף, אפשר לחזור להשקיע, נגמר, הבנו מה קורה. אז זה לא אומר שככה לא, ייפתח המסחר בבוקר, אבל אין ספק שזה מסכם את דבריו של ג'רום פאול. שנייה לפני שאני מדבר על דוח התוצאות של טזלה. בואו נדבר על איזה דיווחי תוצאות אנחנו צפויים לראות מחר בבוקר, או היום בבוקר כשאתם רואים את הווידאו הזה, והיום, החצוא, והיום בלילה, כשבעצם יהיו שני לייבים, לייב פתיחת מסחר ולייב סביב מסחר, בואו נחסוך את זה. יום חמישי. Before the open, לפני פתיחת מסחר, מאסטר קארד, New Core, מקדונלדס, ולרו, יש לנו פה, כרטיסי אשראי, בנייה, מסעדות ואנרגיה, בלקסטון השקעות, ג'ט בלו תעופה, דאו תעשייתי, אלטריה, שזה אם אני לא טועה אה, סיגריות, אלטריה? בוא נראה, אם אני לא טועה בוא נראה, אלטריה, ואם אני לא יודע אני פשוט נכנס לגוגל פייננס, כותב את השם של הטיקר, ואני פשוט קורא ללארג'ר פרודוסר או מרקטר טובק, או כן סיגריות, צודקתי, אלטריה, סאות' ווסט טיקר LUV, וטרקטור סופליי. בקיצור, מחר בבוקר יש לנו בגדול S&P 500, כאילו במקום להסתכל סקטורים, חתכו את הכל. במקום לחתוך את הסלאמי ככה, חתכו אותו ככה. יש לנו את כל הסקטורים מדווחים בבוקר, יהיה מאוד מעניין, כי זה ישפיע מאוד על המשחק, כי בעצם יש לנו פה דאו ג'ונס, יש לנו פה טכנולוגיה, יש לנו הכל. ואז, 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 ואז. כל היום התכנס, כל יום המסחר התכנס ל-11 בלילה, שעון ישראל. ארבע אחר הצהריים, שעון ניו יורק, איסט קוסט. אפל, מדווחת, רובין הוד, מדווחת, ויזה, המתחרה של מאסטרקארם, מדווחת, יונייטד סטייט סטיל, מדווחת, וסטרן דיגיטל, מדווחת, אטלייסיאן, מדווחת, הייטייד, בוטבאם, KLA, ואולין, בקיצור, אם מחר אפל מצליחה להביא תוצאות כמו שמייקרוסופט הביאה, וכמו שטזלה הביאו, אין יותר תירוצים. חברים, אין יותר תירוצים. ואת כל הסיפור שסיפרתי, סיפרתי בלי להראות לכם, את המסך, אז עכשיו אנחנו נראה את המסך. מאסטרקארד ניוקורד, מקדונלד, ולרו, בלקסטון, ג'ט בלו, דאו, אלטריה, סאות'ווסט טרקטור, בבוקר. אפל, רובינות, ויזה, יונייטד סטייט סטיל, וסטרן דיגיטל, אטלייסיאן, הייטייד, בוטבאנג, קיילי ואולין, בערב. אנחנו נהיה. תעבירו את הפעמון להכל, לא לשכוח, כי יהיו לייבים גם בפתיחה וגם בסיום. חצי שעה לפני פתיחת המסחר? חצי שעה לפני סיום המסחר. אז זה מה שצפוי לנו מחר. עכשיו, אם אתם פחות מתעניינים במה שטסלה הולכת לשנות את העולם בגינו, אתם מוזמנים. אבל אם אתם רוצים לדעת איך החיים שלכם יראו משנה הבאה ואילך, אני מציע להישאר בחלק הזה של הוידאו, שבו נעבור בעצם על שיחת המשקיעים של טסלה. אז בואו נתחיל רגע מהשורה התחתונה. טסלה דיווחה תוצאות טובות מהצפוי. הכנסות גבוהות מהצפוי, ההפכיות גבוהה מהצפוי, פרופיט מרג'ין שהגיע ל-29.2%, זאת אומרת, שעל כל 100 שמקבלת, 29.2 יורד לשורה התחתונה בייצור הרכבים. להזכירכם, חברות אחרות בערך חצי מזה. חוץ מטויוטה שהיא אולי קצת יותר יעילה, כל השאר קטסטרופה. בקיצור, אי אפשר להשוות, היא סיימה גם עם בלנס שיט, עם סליחה, פרי קשפלו, של מעל שני מיליארד דולר בפרי קשפלו. מטורף, מטורף, מטורף. ואז בואו נעבור רגע על כל מה שאילון מאסק אמר בשיחת הוועידה. אז קודם כל אילון מאסק אומר, והמשפט פה חסר, ואני מציג לכם ממש את המשפטים כי הם ציטטו אותם בצורה הכי טובה, פשוט לא צריך להקריא אותם, אני אקריא אותם ואני אתן להם. אז הוא אומר, המשפט פה כמובן חסר באותה מילה המרכזית, הייצור בברלין ובאוסטנין התחיל, עוד לא מסרנו משם רכבים, הרכב הראשון. שיוצא, או יותר נכון, רכב מודל Y הראשון שיוצא עם הבטריות החדשות 4680 או 4680, בטריות יותר יעילות, יותר קלות, יותר מהירות ויותר, אה, עם יותר מרחק, התחיל לצאת מאוסטין, כבר מוכן, כבר נוסעים איתו ברחובות. זה המודל Y will start delivery fairly soon, לזה הוא מתכוון פה. אילון מאסק מודה, כמו ששאר האחרים מודים, ואני אמרתי בלייב, חבר'ה, לא הייתה להם בעיה, כי באמת הם הצליחו להתגבר עליה, אבל הוא אומר, כן, הצלחנו להתגבר, אבל הייתה לנו בעיית supply chain. אנחנו רואים אותה נחלשת. אנחנו רואים שהבעיה נגמרת במהלך 2022, שימו לב, אפרופו אינפלציה, גם הוא רואה את זה יורד. בילגמן דיברנו. ועכשיו אנחנו מגיעים לחלק האולי, אולי, אולי הכי, נקרא לו חדשני, נקרא לו מטורף, נקרא לו משהו שאנשים אמרו, מיכה, זה לא יקרה. לפחות לא יקרה בתקופת חיינו. אילון מאסק, בשיחת הוועידה למשקיעים, אומר, FSD, full self-driving, להערכתו עד סוף השנה, פתיר. לבל פור, לכל מי שפה אומר לי כן, הוא מתכוון לבל 4 לבל פור אומר, האוטו נוסע לבד. נכון, חייבים לשבת ליד, uh, במושב הנהג, ליתר ביטחון כמובן, וכולי, הרכב נוסע לבד. הוא מתכוון, לי, ואז הוא מתחיל לדבר, אחרי שהבנו את זה, זה לבל לבל זה הלבל הכי, האוטו בכלל לא צריך לשבת באוטו, הוא נוסע. ואז הוא מתחיל לדבר על הרובוטקסי, רובוטקסי בכלל לבל זה אומר, לדוגמה הרכב שלי עכשיו, כשאני, אני חזרתי הביתה, הרכב לא יזוז עכשיו עד הבוקר הרכב טעון, נכון. למה שהוא לא ייקח אנשים לשדה תעופה וחזרה? אז כן, אתם תגידו בטח, אה, ידביקו לך מסטיק מתחת למושב וזה. אוקיי, אבל אם בסוף ה... אם בבוקר כשאני קם, יש לי עוד 100 או 200 דולר בחשבון. יכול להיות ששווה לי לקלף את המסטיק, לא? אז הוא מדבר על רובוטקסי, ואילון מאסק אומר, רובוטקסי נראה, חוץ מבעצם ההתקדמות אליו, מבחינת הכלכליות שלו, הוא דרמטי. עכשיו ידענו את זה, מי שזוכר כשהערכנו למה הטזלה תגיע ל-3,000 דולר. ב-20, 25. זה בדיוק הרובוטקסי, זה בדיוק זה, ואילון מאסק אומר שהוא מבחינתו לא רואה סיבה למה לא מגיעים לשם, וזו הצהרה מאוד מאוד בולישית. ואם אתם זוכרים מה שבייס אותי בלייב עם אותו בחור שבאמת, ב... ב, ב הנה זה בחור, כן? שבאמת כתב בלי, לד... בלי... בלי שמישהו יספר לו שהוא קנה מניות ב-960 והוא לא יודע אם נשאר, לא נשאר. אחי, זו חברה שהולכת להגיע ל-3,000, לדעתי. אז... מבחינה, מבחינה פיננסית ברור שזה יהיה מטורף. דרך אגב, זה, זה מחזק איזשהו נרטיב שאומר שיש מצב שבשלב מסוים טסטה תפסיק למכור מכוניות, היא פשוט תייצר רובוטקסים לעצמה וזהו. ממשיך ואומר שפול סלף דרייבינג, בעצם הנהיגה, התוכנה והחומרה הזאת, יאפשר לכל אחד מאיתנו להחזיק בעצם נכס שמשתבח. כי תחשבו, מה ייהרס באוטו? מורידים תוכנה, מורידים עדכוני תוכנה, הרכב נוסע, דרך אגב, טזלה כמעט ולא משתמשים בבלמים, כל הנהגים פה שנוהגים בטזלה יודעים, יש את העצירה או העטה אוטומטית, ולכן בעצם יש לכם נכס שמשביח את עצמו, מה שבחיים לא היה, כי תמיד רכב מאבד 30-50% מערכו. קיצור, Game Changer לחלוטין, אין לי דרך אחרת לתאר את זה. אה, לא, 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 מה הוא רוצה פה להגיד? סקיילינג, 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 כמובן, אה, הפתיחת המפעלים, לייצר, לייצר בכמויות יותר גדולות, זה המגבלה הכי גדולה, אין לב� ראינו בלייב, אם היום, ינואר, אני מזמין רכב, אני מקבל אותו בדצמבר. מטורף, מטורף לחלוטין. אבל הוא גם נותן פה משהו לדובים, אין ברירה, חייבים לזרוק לדובים איזה עץ, הם מסכנים, אחרי שהם ראו את התוצאות, הם, הם לא ידעו, גורדון ג'ורדון ג'ורדסון הלך לחפש איפה, איפה לנקות אבק. אז אילון מאסק אומר, חבר'ה, הביקוש שלנו בשמיים, האתגרים שלנו מטורפים. אנחנו השנה, לצערי או לא לצערי, או לצערו או לא לצערו, לא נוציא את הסייבר טראק ב-2022, כן נעבוד עליו, כן נכין, אבל לא נוציא אותו, לפחות כרגע הוא מוריד את הציפיות כדי לתת לדובים משהו להעיד, והאמת, כמשקיע בטזלה, עם 29.2 אחוז רווחיות שרק הולכת ומשתפרת, תכלס, סייבר טראק סייברטראק יוריד את זה. אז כן, החברות האחרות נותנים להם מרחק לתפוס נתח שוק בתחום הטנדרים, בתחום הפיקאפים, שיקחו את זה, בואו נראה. ואז... אילון מאסק מדבר על אופטימוס. מי שפה מספיק אה, אה, מבוגר, זוכר את אופטימוס פריים. מי זה אופטימוס? מה זה אופטימוס? אופטימוס זה בעצם אותו הרובו AI, AI רובוט. אילון מאסק אומר, חבר'ה, זה הולך להיות Game Changer לחלוטין, ויפתור את בעיית התעסוקה בעולם. עכשיו, תחשבו לעצמכם, כמה אנשים עובדים בעבודות שהן עבודות ש... נקרא לזה עבודות שגרתיות, שאין אלא, אין סיבה שבן אדם יעשה אותן. להזיז קופסה מצד ימין לצד שמאל. לא בכל מפעל יש, לא יודע, מסוע שמזיז אותו, לא בכל דבר זה. הוא אומר, אנחנו הולכים בסוף השנה הזאת לפתור את הבעיה הזאת, זה יתחיל במפעלים של טסלה. הוא אומר, אם אצלנו זה לא יעבוד, אין לנו מה למכור את זה לאחרים, אבל בעיניו, זה קורה. תקראו לו משוגע, תקראו לו זה. אילון מאסק, סוף השנה, סוף 2022 הוא כבר אומר, חברים, אני הולך לבחור עוד שני לוקיישנים חדשים, כי אין לי ברירה, מפעלים כ כבר... עוד שנייה נגמרים, דיברנו על סמ... סמי, דיברנו על סייבר טראק. בקיצור, אולי הייתה אחת משיחות הוועידות היותר בולישיות, וכל מי שמנסה לחשב PE ו-forward PE וכל דבר, שימו לב, אולי הייתי בכלל צריך להתחיל עם זה. טזלה מעריכה, עוד שנייה לפני מה שכתוב פה לגבי האינשורנס, insurance טזלה מעריכה שהיא תצמח ביותר מ-50%. בשנים הקרובות, ביותר מ-50%. הוא לא ציין בכמה יותר, אבל ביותר מ-50% בצורה מאוד בולישית. ואז נכנס עוד רכיב תוכנה עם הפול סלף דרייבינג, לא היה רכיב תוכנה מספיק גדול, הנה עוד אחד. אנחנו נמכור ביטוח, כפי שאנחנו עושים כבר בחמישה סטייטים שונים בארצות הברית, אנחנו נרחיב את זה לכל הסטייטים. האמת, הם לא מצליחים להרחיב את זה עדיין בקצב שהם רוצים, פשוט כי כל סטייט יש לו חוקים אחרים, חישובי ביטוחים אחרים, לא משנה. הוא רואה מצב שבסוף השנה 80% מהסטייטים או מהנהגים, יש להם אפשרות לקנות ביטוח של טזלה שהמחיר מושפע מאיך אתה או את נוהגים ברכב. קיצור, מה אני אגיד לכם, אם לא הייתי בוליש לפני, אני אולטרה בוליש היום, ואם אתם תוהים למה טזלה מקבלת את המכפילים שהיא מקבלת היום, כי יצרנית החומרה אולי היעילה בעולם, עם 29.2% profit margin אין דברים כאלה, יצרני חומרה לא מגיעים לאחוזים כאלה בכזו מהירות, בקצב צמיחה כזה, יצרנית תוכנה שבכלל עוד לא רושמת את ההכנסות של התוכנה, כי ה-FSD עוד בכלל לא, לא מבצעי, אז היא עוד לא רושמת את זה, ברגע שהוא יהיה מבצעי היא תוכל לרשום את זה, זה בכלל הכנסות מטורפות. תוסיפו לזה את הביטוח. ולמה אני מספר את כל הסיפור הזה? כי כשהיינו בלייב, מה קרה למניה של טסלה? אתם זוכרים? ראינו את התוצאות ואמרנו בואנה, קורה מקרה מייקרוסופט שוב, המניה יורדת, ואכן, בדיווח התוצאות המניה ירדה כל הדרך מינוס 6.86 שפשפתי את העיניים, רגע, אני לא, שוב לא מראה את המסך. שפשפתי את העיניים, אמרתי לעצמי, זה לא ייתכן, איך זה יכול להיות? ואז באפטר האוורס, אחרי שכולם הבינו שהמחשבים לא קראו נכון את המספרים, שחררו את הנצרה, והמניה עלתה בשלב מסוים, שימו לב, עד שמשהו לא יסתדר להם, עלתה חזרה ב-10% עשתה את אירוע מייקרוסופט ונרגעה לקראת, ה, לקראת סוף הדיווח, וכרגע באפטר האורז היא במינוס 0.9%. אני מאוד יופתע אם המסחר במחר יהיה על הצד האדום. שוב, הכל יכול להיות בוול סטריט, הכל יכול להיות בבית שבו גרים בכיף הדובים והשברים, אבל חברים, מי שלא שמע את שיחת הוועידה הזאת. הזאתי מוזמן, זה ביוטיוב מופיע, ללא ספק, מי שמושקע כאן בטזלה, בעיניי, אולי אחת משיחות הוועידה, אולי אחת משיחות המשקיעים היותר בולישיות על העתיד של החברה הזאת, מכל חברה. אולי יש את נווידיה שמסוגלת להיות יותר בולישית ממנה. אז כרגיל, חברים, אני ממש ממש מקווה שנהניתם מכל האירועים של 24 השעות האחרונות, ולא רק סבלתם מהם, כי בסך הכל, אם אנחנו עושים זום-אאוט, המדדים לא התרסקו יותר מדי ב-24 שעות האחרונות, אבל אנחנו כן יודעים מה הפד רוצה, אנחנו כן יודעים שהמשקיעים אספו הרבה מאוד מניות, אנחנו כן יודעים מה מייקרוסופט וטזלה ואינטל כבר דיווחו, אנחנו נחכה לשמוע את אפל, אבל בגדול, אם אנחנו יודעים את כל זה ומבינים שטכנולוגיה עדיין היא הדבר החזק ביותר, אני חושב שכמשקיעים זה מרגיע אותנו הרבה יותר לדעת שהעתיד, ללא ספק, בעיניי לפחות, יראה הרבה הרבה יותר טוב. אז כרגיל, אני ממש אשמח, תפרגנו בלייק, תשתפו, תעבירו אתם, מכירים את כל הפרוצדורה הרגילה, נתראה בלייב, פתיחת מסחר, חצי שעה לפני. נעבור לחדשות, נעבור לעדכונים, נראה מה ג'ים קרמר עושה בפרצופים הרגילים שלו, וכרגיל. עד הווידאו הבא. יאללה ביי.